חלדים, איפה כמה זמן לא ראית לך? אבו סעינת, איפה? כמה שנים? מה שלום? מה שלום הילדים? תסתכלי, יש לי ככה מרצאות לבנות. שיניים אני לא יודע אם יש לי, מה אני אגיד לך? עבר הרבה זמן. בוא נשב נספר, אני עכשיו בא מן הכולל. בוא נספר משהו. מה אני אגיד לך? כמה זמן עבר? איך עכשיו אני אגיד? אוי! אני רוצה לספר לך איזה חידוש היום למדתי בגמרא. רגע, רבי מאיר, מה אני אגיד לך? כמה שנים עברו מאז? כמה? תגיד לי רבי מאיר בעשק, תגיד לי, איפה אנחנו נמצאים עכשיו? רגע, מי זה כל האנשים האלה? אני לא מכיר. מה בכלל אנחנו עושים פה? אתה לא יודע? לא זוכר. קיבלת הזמנה? לא, איפה? באמת, יש לנו זה הזמנה למסיבה. יום הזמנה. הולדת של היושב ראש הנצחי שלנו, של הבית כנסת הספרדית. אין בחירות. יושב ראש נצחי. יושב ראש נצחי. הוא הזורק סוכריות ככה. באמת. של האדמו"ר רבי אהרון שמעוני שליט"א. איווה. מהרי כורדיסטן. כן, הרי כורדיסטן, באמת. אני אגיד לך את האמת, אני זוכר אותו. עכשיו הסתכלתי במצגת עכשיו ראיתי אותו, רבי שמעוני. באמת? כן. ראיתי את הבנות שלו, אחת. כולה. כן. ואפילו הנכדים. ואפילו, איפה היא? את שהין, הנה אשתו שהין. אני אגיד לך, ראיתי את כולם, אבל רבי מאיר, יש לי שאלה קטנה, רק אני רוצה לשאול אותך. כן, אני לא מבין, תגיד לי רבי שמעוני העוני, כל יום הוא, אשתו מכינה לו שחוק חריף. למה? כל יום אוכל שחוק, כל יום. למה? לא יודע, כל יום יש לו מרץ. בבוקר, הוא הולך בערב, כל הזמן מרץ. למה אשתו כל הזמן שם לו שחוק? בבוקר, בערב, כל הזמן. אנרגיה ככה, בגיל 60 קופץ וצועק, בלגן, ראיתי איך הוא עושה ככה וככה. מה אני אגיד לך? אתה יודע מה הוא עושה כל הזמן? רבי שמעון העוני הזה, הוא עושה טיולים, בטח, בצפון, בדרום, בחוץ לארץ, פה, שם, כל המקומות. לא נח. פעם אחת אמרו לידי רבי שמעוני, יש לך חודש חופש. ואני יודע מה הוא עשה. חודש חופש. אני יודע מה הוא עשה, הוא הלך לים ועשה ככה. מה פתאום? הוא לא יודע. אני יודע. אז מה? הוא עשה סדר פסח והוא לקח חודש במלון. לא נכון. מה הוא עשה? אני אגיד לך מה הוא עשה. הוא לקח מקל, לקח תרמיל וצנצל את צחוק. ואל תשאל, הוא לקח גם את שתי הבנות שלו. איפה הן? שתי הבנות שלו. ולאן הוא הלך לטייל? איפה? להודו. אינדירה גנדי. חודש שלם. הוא עושה טרק כמו הצעירים. חודש שלם. אני לא מבין. הוא לא יודע לנוח הבן אדם. אני רוצה לדעת. אני באמת זוכר, הוא אוהב טיולים, באמת. אני בשנה הראשונה שלי, באתי לחשמונאים. ואני חדש, בא ואמר, יש טיול בסוכות. אשתי הייתה בחודש השישי. שישי. והיה לי ילדה קטנה בת 4.5 חודשים. וילדה קטנה ב9 חודשים. ואמא שלי, אמרתי לאמא שלי, אמא, עושים מענה, טיול קטן. מחבונה. אני אמרתי לשמעון, מותר לקחת גם עגלות לטיול. לטיול שם בצפון. לקחתי את אשתי, ככה. הבת שלי 4.5. וילדה קטנה בת 9 חודשים. ואמא שלי מסכים. מחבונה. לאן הלך? לאן?
7 שעות. 7 שעות. צ'ינבון. עולה יורד, היי, עולה יורד. מסכנה, אני עם הילדה ככה, ויש לי ככה. אמא שלי, מסכנה, בן גיאת. לקח אותה ככה. אתה זוכר בן גיאת. מאז אמא שלי עם הרגליים ככה, לא מדברת איתנו. אוהב טיולים. שמעון, יש לי עוד משהו קטן על שמעון. אתה זוכר שאני הייתי הגבאי של בית הכנסת? אני יודע. הייתי הגבאי של בית הכנסת. לפני הרבה זמן הייתי גבאי של בית הכנסת, ואני אמרתי שאני אתן לו להגיד דבר תורה. פרשה מצוין, פרשה יש לה הרבה עניינים. בטח, הוא צדיק, מגיע לו דבר תורה פעם בשנה. לא יודע. פרשת אמור. איזה פרשה. צדיק. כמה עניינים יש בה? רגע. יש כמה עניינים. יש בה צדיקים. אהרון הכהן. כהן אהרון שמעוני. ויש שם כותרת. מה זה? איזה פרשה? מגיע לו. פרשה מתאימה לו. כן. ועכשיו אמרתי לו, תגיד בתורה 5 דקות. 5 דקות, לא יותר. הוא בא יודע. ואמר ככה, הוא קם. שבת שלום. רבותיי. אני יכולה לשבת? תשב. ככה 5 דקות הוא לקחה. על מה הוא דיבר? דקה, תן לי. יש כוכב צפון, 10 ימים, הכוכב הצפון לא זוהר. יש לנו 10 ימים, הכוכב הזה, יש שם בכוכב הדרום, הוא יושב שם והוא זוהר. במדבר, איך שמו למדבר? ואדי קלט, מדבר יהודה. כשהוא זוהר, יש איזה צמח מסולסל שיש לו 5 עלים. 5 עלים, יש שם בכל עליה 5 אבקנים. והרבה גבעולים. ויש 18 שורשים. והשורש הימני הקיצוני, הוא מצמיח עוד עלה. והדבור לוקח את האבקה של השורש הימני. והוא לוקח את האבקה, והוא זורק אותו לזית. ומהזית לדובדבן. ומהדובדבן לתפוח. ומהתפוח לתמר, ויוצא לנו... קטורת. זהו בתורה של שמעון. מה אני אגיד לך? אני רוצה לספר לך סיפור קטן, באמת קטן. תשמע, יום אחד אני אומר לרבי שמעוני באיש, בוא, אתה ביחד הולכים טיול, פעם אחת בשנה. פעם טיולים. זה מה הוא יודע? פעם אחת הולכים. כן, פעם אחת. הולכים לטיול, נוסעים לאן? לצפון. איזה כביש? כביש הסרגל. ישר. לאיפה? לנחל עמוד. ישר, נחל סרגל, נחל עמוד. באמת. הלכנו בנחל עמוד. אתה יודע, יש מים, יש ירקות, יש פירות. הולכים. ואני רואה בתוך הנחל עמוד כזה במרחוק. עמוד ישר. כמו סרגל. כן, עמוד ישר סרגל. אמרתי שמעוני, בוא נעשה תמונה. אני מצלם, אתה לך תעמוד ליד העמוד הישר. ישר, לך תעמוד ליד. רק אתה והוא הלך. רק אני והוא, אף אחד לא. כן, תשמע. הוא הולך, הוא עומד ליד הזה. ליד העמוד הישר. אני מסתכל מהצד הזה, הולך מהצד השני, מסתכל. מה אתה רואה? מה אני רואה? אני רואה שמעוני ישר כמוסגל והעמוד עקום. אני אמרתי, איך בן אדם כזה, אין ישר יותר מזה. הישרות של שמעוני, אני אזכיר לך משהו. הוא מתעסק לך עבוד, בכלל. הוא היושב ראש שלנו נצחי. של בית כנסת. הוא היושב ראש. אין עליו. תודה. והוא כל פעם ישיבת הנהלה, הוא מביא לנו קסדתאי עם העלים שלי מדיריגנדה, של תאילנד. איואה, קסדתאי דמשלה. מסלה הודו. אנחנו יושבים בשולחן ההנהלה,
ואני הגזבר של בית הכנסת פלוש. איווה, אתה המזכיר. מזכיר לנו מה להגיד. לכתוב, פרוטוקול, כותבים. ועכשיו אני מביא לנו דין וחשבון. מי שילם, מי לא שילם. מה לעשות? ואני מביא עכשיו שני אנשים. כן. הם רבונים. מסכנים. אין להם כיסים. אין להם. לא יכולים לשלם. בוא נעגל פינות. כן, ככה קצת. אין להם, איך אומרים, לא צריך. הם לא ישלמו. נוותר. ואני באמת עושה לך ככה. תעשה. בוא נהיה נגד שמעוני. כן, ואני עושה גם את השני. ואתה עושה למי? לחשמלאי. לחשמלאי. ככה. אדרי. כן, ככה. כולם אמרנו ביחד. נגד שמעוני. ואז בסוף שמעוני קם ואמר. עמד. לא יכול, אגב. מה הוא אמר? הוא עמד. כמו חל. פרופסור. פקולטה משפטים. משפטים. מה הוא אמר? כולם שווים בפני החוק. אין דבר כזה. כולם משלמים. זה הישרות של שמעוני. זה הישרות של שמעוני. מה באמת? הגענו להווי בית הכנסת עכשיו. הצ'אנצ'ינה, אתה לא זוכר. הייתה לנו מסיבת פורים לפני כמה שנים. בטח שאני זוכר. איזה אני אגיד לך מסיבה. איזה מסיבת פורים. על סינדרלה. אתה זוכר סינדרלה? לא סינדרלה. איפה זה? סינדרלה הלכה. איפה? אני אגיד לך. איזה משהו יפה. ביתר שושן, שאני והוא היינו סומואים. לא זה, באמת. מסיבת פורים על הצבא. הוא עשה לנו? זה הצלחנים. רגע. אני אספר לך. אנחנו התחלקנו 3 קיבוצות. 3. אני לקחתי חיל האוויר. ואני? אתה לקחת? חיל הים. והוא לקח? צנחנים. צנחנים. אל תתבלבל. כן. ואני רוצה לספר לך איך התכוננו למסיבה הזו. באמת התכוננו. אני חיל אוויר. קיבלתי טלפון מחלוץ, אלוף. חלוץ? חלוץ, כן. אמר לי, תשמע, יש לך משימה. כן. אתה טס כור עיראקי מכסח. ככה אמרתי. איך התכוננתי? הלכתי מיחידת הטייס, לקחתי מדים של טייסים, כובעים של טייסים, נסענו לבסיס חיל האוויר של טייסים. הצטלמנו במטוסים עולים ויורדים, והיה לנו סרט מאוד יפה. קיבלנו מקום ראשון. לא באמת, קיבלנו מקום ראשון. חיל הים קיבל, בוא תראה מה הוא עשה. תמתינה, תעזוב אותה. תגיד לו שהוא שיקר אותה. תעזוב אותה. נו. מזרחי. בי. אשכנזי כאילו. אשכנזי, גברי. זוכר אותו. התקשר אליי ואמר לי, תארגן את הקבוצה שלך. ואני חיל האוויר. אני בקומבינות, רגע. אני אעזור לך באצבעות. אדרי. קרה סנטי. לא, אני לא איתך. תורג'מן. דוגי, דוסת מפרסי הסת עם הגיטרה. ולקחתי את הרב בוחניק מי לא היה? וקומבינות. כולם היו איתי. בעירייה של ירושלים. וכולם. אני לא זוכר, חלוק לבן. אנחנו בפרוטט את הקור של ג'יניג'ה, פרסי. ובסוף קיבלנו מתן ראשון, שני. ראשון. תפסיק, גם עכשיו מתווכחים, מספיק. אני אגיד לך, אבל מה עשה שמעון, הצדיק הזה? באמת כל דבר הוא עושה בצורה יסודית. יסודית מההתחלה עד הסוף. הרבה זמן מתכונן. באמת. הוא הולך, הוא עושה ברצינות. הוא אם יש לו צלחנית, הוא מביא צלחנית, ממש אחד. הוא לקח אלוף ראשון, אלוף יוסי גבאי. צלחן רציני. אחרי זה לקח אלוף עוד יותר רציני. אלוף פוזיילוב. אלישע. זוכר אותו? ואל תשכח, הוא אוהב שוויון. אלוף הביא אלופה. ברביבאי. לא, אלופה, הילה פוזיילוב, אלופה, הביא אותה גם לסרט. כן, גם אותה הוא הביא לסרט. תשאל, והוא חביבי יודע לעשות באמת משהו רציני.
ואז הוא עשה, קיבל משימה. מה המשימה? מה המשימה? המשימה שלו, אני לא... רגע, חכו רגע. אני שנייה. הוא עשה משימה מאוד קשה. הביא צלם. עכשיו אתה עושה? כן. הביא צלם. אמר להם, תעמדו הנה אני עומד. תתכוננו. הנה אני עומד. הביא להם משימה גדולה. ואמר להם, אתנו את הגלגלים הגדול הזה, תיכנסו. וככה הוא הכניס את כולם. כולם עברו בגלגלים הזה. מה אני אגיד לזה? שמעון, אתה משקיען. כן, אתה רוצה לדעת כמה הוא משקיע? כמה? אני לקחתי לעבוד על זה חודשיים, על כל השני, חודשיים. אני מט"ו בשבט. 3 חודשים. כן. ואתה יודע כמה שמעוני עבד על זה? הרבה. כמה? אולי שנה. אתה חושב שם. כמה? תדע לך, הוא עשה את זה בערב אחד. יום אחד, והוא גמר הכל. והוא אמר שהוא מנצח. הוא שמעוני. רגע, לא, עוד אחד. הערב שלנו עוד לא נגמר. ככה באמת, שמעוני באמת אוהב מסיבות, אוהב שמחות, אוהב חתונות, הוא אוהב ברי מצוות. למה? איפה? בבית הכנסת? בבית הכנסת הוא אוהב. למה אוהב בית הכנסת? הוא אוהב שמחה. הוא אוהב, כן. אני אגיד לך, למה הוא אוהב לשמח חתן וחתנה? הוא יודע לרקוד ככה, והוא משמח. הוא אוהב לשמח. אבל לא בגלל זה. לא בגלל זה. הוא בטח אוהב חתן בר מצווה. הוא אוהב חתני בר מצווה. וסוכריות, ולשיר, ולשמוח. כן, הוא אוהב לשמח, אבל לא בגלל זה הוא אוהב את הבר מצווה. תראו, אתה מספיק. עוד נחוש אחד. אולי הוא אוהב לפייט עם גינדי. הוא אוהב את גינדי, אבל גם את ברזן. כל הזמן אוהב. הוא אוהב את כולם. כן, בסדר. אז תגידי, אז זה בסדר, בגלל זה. לא בגלל זה. אז תגיד לי אתה, נו, בחיי, אז תגיד לי מה. נו. הוא אוהב סוכריות. סוכריות? יש לו שיניים. לא, אני אגיד לך למה. למה? הוא אוהב סוכריות. רגע. אני אגיד לך, הוא לוקח סוכריה. כן. הוא עושה אותה ככה עגול. מגלגל. הוא אחר כך עושה לי ככה עם העין, קורץ לי העין ככה ליד טולילה. הוא רואה מתי אני לא שם לב. הוא רואה מתי אלי נחום לא שם לב. גם כן. הוא שם לב ששנינו לא שמים לב. הוא לוקח סוכריה. כן. הוא זורק עליי סוכריות. והיום אני אזרוק עליו סוכריות. לא,